חז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב. עכשיו, כשמגיע חג או זמן, אז אומרים חז"ל שצריך ללמוד מענייני החג. והשבוע, תחילת שבוע הבא, יש לנו בעזרת השם את חג השבועות. קצת נדבר מהעניין של חג השבועות. נתבונן בזה קצת בפנימיות של הדברים. כתוב בזוהר הקדוש, וגם יותר בעריכות בכתבי רבנו אריה הקדוש, כתוב הרבה מאוד על התיקון שנעשה בחג השבועות, ובהתחלה נגיד את זה בלשון הקבלה והחסידות, אחר כך קצת נסביר מה זה אומר הלכה למעשה. אז אומר רבנו אריה הקדוש שבחג השבועות אנחנו מקבלים השפעה גדולה מאוד ממדרגה, במקום שנקרא סוד הכתר העליון. שזה רבנו אריה אומר שבשום זמן ובשום חג אין השפעה כזאתי מהכתר כמו שיש בחג השבועות. ובשאר הכוונות, זה ספר של רבנו אריה, הוא גם שואל את השאלה, מדוע יש כזאת השפעה בחג השבועות? ואומר רבנו אריה, מהשמחה של הקדוש ברוך הוא שנתן לנו את התורה ביום הזה. ומהשמחה שלו הוא משפיע לנו השפעה ממקום מאוד מאוד גבוה. עוד פרט אחד בזה, שזה לא כותב רבנו אריה, זה כותב אחד מגדולי המקובלים אחרי רבנו אריה הקדוש, זה הרשש, והוא כותב עוד פרט אחד בנושא הזה, והוא אומר, בלילה אנחנו עוסקים בתיקון ובהשפעת, זה נקרא אחורי הכתר, וביום, במשך היום אנחנו עוסקים בתיקון והשפעת פנים של הכתר. וזה יסוד, על פי הפנימיות, זה היסוד של כל חג השבועות. אבל, כמו שאנחנו יודעים, הדברים לא אומרים לנו הרבה, מלבד כמה מילים, אנחנו לא מבינים מזה הרבה, אנחנו צריכים קצת לפתוח את הנושא הזה, להבין הלכה למעשה, מה ששייך לנו להבין, מה זה נקרא לקבל השפעה מהכתר העליון. אנחנו נגיד הקדמה קצרה, כדי קצת להיכנס ולהבין את הדברים האלה, להתבונן בדברים האלה. רבנו אריה גילה לנו שבכל חג ובכל זמן יש מדרגה ועולם רוחני שמשפיע עלינו השפעה לפי הבחינה של החג. כמו זה בפסח יש את זה, בשבועות, בסוכות, ראש השנה, יום כיפור, כל יום ויום בחגים יש את ההשפעה המיוחדת שלו, ובשבועות יש השפעה רוחנית מאוד מיוחדת, מאוד גבוהה, שהיא למעשה ההשפעה הכי גבוהה של כל השנה, שזה נקרא מיסוד הכתר העליון. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? מסבירים תלמידי רבנו אריה שבאדם יש נשמה, לכולנו יש נשמה. ומה זה, איך אנחנו יכולים להכיר את הנשמה שלנו? מה זה אומר לנו הנשמה שלנו? אז זה כתוב הרבה בספרים שהנשמה זה כוחות המחשבה וכוחות ההרגשה. פירוש הדבר, מה שאדם חושב ומה שאדם מרגיש בלב זה נקרא הערה של המחשבה. אנחנו יכולים לראות שלפעמים יש ימים שמש כל ספר שנפתח או כל נושא שנשמע, אנחנו הכי חכמים. הכל מובן לנו, הכל ברור לנו, הכל מאיר לנו. אבל יש ימים לעומת זה שישאלו אותנו 2 ועוד 3, אז אנחנו נצטרך כמה דקות לחשוב על זה. כי המוח מאוד מאוד מצומצם. המסבירים, תלמידי רבנו אריה הקדוש, שזה נקרא האור של הנשמה שמאיר בנו. כשמאיר לנו אור, אז הכל פתוח, בפנימיות שלנו, הכל פתוח. אבל לפעמים אנחנו יכולים להרגיש את זה לדוגמה גם בתפילה. יש ימים שאנחנו עומדים בתפילה ואנחנו רק אומרים כמה מילים בתפילה, אנחנו כבר בעולם האצילות. רואים את כל העולמות, מרגישים את כל העולמות, פועלים. לעומת זאת, יש ימים, אנחנו באים להתפלל וכל התפילה קשה לנו, מה אנחנו עושים בכלל? מה זה המילים האלה שיוצאות מהפה? לפעמים גם לא יוצאות אפילו המילים מהפה. הכל סגור, הכל סתום. למה זה כך? מה ההבדל בין זה לבין זה? זה יסוד מאוד גדול. צריך לדעת כלל גדול. הכל הולך על יסוד מאוד פשוט. שהשם מאיר לנו, אז הכל פתוח, הכל מאיר. שהשם סוגר, הכל סגור. זה הכל הולך על הנקודה הזאת. זה נקרא הערת הנשמה. המחשבה והרגשת הלב זה האור. האור שהקדוש ברוך הוא מאיר בתוכנו. לכן אנחנו יכולים להתפלל, אנחנו יכולים לעשות מצוות, אנחנו יכולים ללמוד, הכל זה בא מהבחינה הזאת. אבל כתוב בספרים הקדושים
שיש נקודה, דבר שהוא יותר פנימי. דבר שהוא יותר פנימי גם מהמחשבה וגם מההרגשה. בחסידות ובקבלה זה נקרא נשמה לנשמה. משהו יותר פנימי מהנשמה. ובדרך כלל קשה לנו בכלל לזהות את הדבר הזה. קשה לנו להבחין את זה. זה מתקבל בתוכנו באיזושהי בחינה של התנוצצות. פשוט איזה ניצוץ פנימי מאיר לנו בתוך הלב, והניצוץ הזה, אנחנו לא כל כך מבינים אותו, אבל כשמאיר האור הזה, ההתנוצצות הפנימית הזאת היא מאירה בתוכנו, היא נותנת לנו כוח עצום וגדול מאוד. אדם, יש מצבים שאדם קיבל את ההערה הזאת, שזה נקרא ההערה הפנימית, נשמה לנשמה, כשאדם מקבל את ההערה הזאת, אחרי זה, זה יסתלק. אבל רק בכוח הדבר הזה שזה העיר לו, אדם יכול לקום ולשנות את כל דרכי חייו. היום אנחנו רואים, אנחנו, ברוך השם שאנחנו רואים את זה, והמתפללים שככה זה יותר ויותר הרבה תופעה הזאת, אנשים שעשרות שנים חיים בדרך מסוימת, והרבה פעמים במצב שהאדם מאוד מאוד רחוק, רחוק מהתורה, רחוק מהקדוש ברוך הוא, לא באשמתו, הוא בכלל לא יודע, לא יודע שום דבר. לא יודע מה זה שולחן ארוך, לא יודע כלום. הוא קם בבוקר, וקם בבוקר, כמו שיש כזה שיר, הנה פתאום, הנה אדם קם בבוקר, והכל השתנה פתאום. פתאום ברגע אחד כל החיים שלו השתנו. ואם נתבונן בזה, איך זה קרה? הרבה פעמים, לא רק שהחיים עכשיו משתנים, יש הרבה התנגדויות לשינוי. אנשים מונים אותו, וחברים שלו, משפחה שלו, לא רק אנשים מונים אותו, הרבה פעמים לא עצמו יש קשיים גדולים עם הדרך החדשה שהוא מרגיש שהוא רוצה ללכת בה ומתחיל ללכת בדרך הזאת. יש המון מלחמות ומניעות כנגד האדם ללכת בדרך הזאת, ואף על פי כן אנחנו רואים שהאדם יש לו איזה מין כוח פנימי כמעט לא מובן, לא רואה, כמו שאומרים, לא רואה אף אחד, ומוסר את הנפש והולך בדרך הזאת. מסבירים, התלמידי רבנו ארי והבעל שם טוב, התלמידי הבעל שם טוב, מסבירים מהיכן זה בא, מאיפה האדם פתאום קיבל כזה כוח לשנות את כל החיים שלו. וזה, כמו שאנחנו יודעים, זה לא רק שינוי חיצוני, זה גם שינוי פנימי. האדם היה עם מידות מסוימות, פתאום הוא לא רוצה להתנהג במידות האלה. היה לו הרגלים של תאוות של העולם הזה, פתאום הוא מקבל כזה מין כוח ורצון להילחם כנגד התאוות של העולם הזה. ומאיפה זה בא הדבר הזה? אז כתוב בספרים הקדושים שזה, האדם קיבל התנוצצות, הערה מהנשמה הפנימית, שנקראת נשמה לנשמה. ההתנוצצות הזאת, בהרבה פעמים אנחנו אפילו לא מבחינים בה. יכול להיות שכן, לפעמים מבחינים, לפעמים לא מבחינים. אבל כשזה מאיר לנו בלב, זה יכול להיות גם זמן קצר שזה מאיר לנו, אבל זה פתאום מאיר אור כל כך חזק, כל כך עוצמתי, שבכוח ההערה הזאת אדם אחר כך יכול ללכת שנים. שנים ללכת ולהיאבק בהרבה קשיים, בהרבה מאוד התמודדויות ומניעות וניסיונות, ואף על פי כן הוא מוסר את הנפש לעשות את כל השינוי בחיים שלו. אז זה מה שכתוב בספרים, זה נקרא, ההתנוצצות הפנימית הזאת, זה נקרא הערת הכתר. הערת הכתר זה הערת הרצון. רבנו קורא לזה הערת הרצון, שמאיר בתוך לב האדם רצון והשתוקקות עצומה, עצומה שבאמת אם זה לא היה יותר משניות לא היינו יכולים להישאר בגוף. ההתנוצצות הזאת זה רצונות מאוד מאוד חזקים להתקרב לקדוש ברוך הוא, להתקרב לאמת. וכמו שאמרנו, זה מאיר לאדם באותו רגע כל העולם מתבטא לגמרי. באותו רגע שזה מתנוצץ אצל האדם, האדם רואה, העולם לא עולה אצל האדם אפילו החשיבות של העולם כחוט השערה, ובלבד שהוא יזכה להגיע לזה. זה מסתלק. האור הזה מסתלק. למה הוא מסתלק? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא רוצה שנעבוד אותו עד רבה, מתוך הניסיונות ומתוך הקשיים. אבל אף על פי שההערה הזאת היא מסתלקת והיא נעלמת, עם כל זה, הזיכרון שלה, זה נקרא הרשימו, שנשאר בתוכנו, נותן לנו כוח עצום ונורא לעבור את כל מה שאנחנו עוברים. לכן כתוב, הזוהר הקדוש אומר, הקדוש ברוך הוא מבטיח לעם ישראל שבסופו של דבר כולם יחזרו אליו. יש לנו הבטחה ולא ידח ממנו נידח. מכוח מה, הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אבל אנחנו יכולים לשאול, מכוח מה הקדוש ברוך הוא יודע שבסופו של דבר כל נשמות ישראל יחזרו אליו? אז אומר הזוהר הקדוש, כי בשעה שהיה מתן תורה,
והקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כל הנשמות שמעו את זה. הנשמות שהיו בגוף באותו הדור, וגם הנשמות שלא היו בגוף, הקדוש ברוך הוא הביא את כל הנשמות. כולנו היינו במתן תורה. אז אומר הזוהר הקדוש, שהדיבור הזה של הקדוש ברוך הוא, שכל הנשמות קיבלו את זה ושמעו את זה, זה אנחנו שכחנו. באנו לעולם, נסתם כבר כמה פעמים, אנחנו קצת, יש לנו פה כרטיס חופשי, באים, הולכים, באים, הולכים. אז עם כל זה, עם כל זה, הזיכרון והרושם נמצא אצלנו כל כך עמוק בנשמות, שבסופו של דבר הוא ינצח את הכל. כמה שיהיה כוחות פיתויים ויצערה ותאוות וכל המידות, כל בלבולי העולם הזה באמת אינם עולים לאחד חלקי מיליארדים מהכוח של הדיבור הזה, אנוכי השם אלוקיך, שכל הנשמות קיבלו. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, יבוא זמן, אני פשוט יסיר את המסך, יסיר את המסך, נתחיל להיזכר בדיבור הזה שקיבלנו, וכל אדם שברגע שהוא נזכר בזה, מיד הוא הופך את כל החיים שלו. למעשה, היום אנחנו רואים את זה. היום אנחנו כבר מתחילים לראות את זה, רק זה קצת באיתקסיה, זה בצורה נסתרת. אבל אם אנחנו נתבונן היום במה שקורה בעם ישראל, במדינה שלנו, יש, ב-20 שנה האחרונות יש יותר ממיליון בעלי תשובה. אנשים, שכולנו מכירים את זה, אנשים שחיו הכי רחוק, הכי רחוק מהקדושה, קמים בבוקר והופכים את כל החיים שלהם. איך זה יכול להיות הדבר הזה? מאיפה זה בא, הדבר הזה? הקדוש ברוך הוא מזכיר לאדם, אתה זוכר ששמעת, אנוכי השם אלוקיך ולא אליך אלוהים אחרים על פניי? הנשמה מקבלת ניצוץ מזה. אדם קם בבוקר עושה את כל המלחמות לרק להיזכר ולשאול מה אני צריך לעשות כדי להמשיך לשמוע את הקול הזה. רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה באופן כללי. אומרים תלמידי רבנו האר"י הקדוש, מה שחג שבועות זה נקרא הארת הכתר, מאיר בעולם הזיכרון הזה של מתן תורה. זה נקרא הארת הכתר. שמתנוצץ לנו בתוך הלב, מה שקיבלנו לפני 3,000 שנה, קצת יותר מ-3,000 שנה, קיבלנו במתן תורה בגילוי גדול מאוד ונשכח מאיתנו, התכסה בכל מיני כיסויים, אז כל שנה בחג השבועות הקדוש ברוך הוא מאיר את האור הזה. לכן כשאנחנו זוכים ללמוד, תכף נראה מה זה העניין של הלימוד בלילה, שנשארים ערים, מתפללים או לומדים, ואם אפשר אז מתפללים, אז זה שאנחנו נשארים ערים ואחר כך מתפללים בבוקר, אנחנו מקבלים את ההערה הגדולה הזאת שנקראת הערת הכתר. זה להיזכר במתן תורה, להיזכר אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אבל מה שאמרנו קודם, שיש בזה שתי בחינות. יש בחינה של הלילה, לכן אנחנו צריכים, מי שיכול להשתדל, לפעמים לא כל הלילה, לפחות רוב הלילה, כל אדם כמה שיכול, אבל יש מעלה מאוד גדולה, מי שיכול להישאר באותו בליל שבועות כל הלילה ער. זה מעלה מאוד גדולה. אז אנחנו מקבלים, זה אומר רבנו הרש"ש, שאנחנו מקבלים אחורי הכתר. מה זה נקרא שאנחנו מקבלים אחורי הכתר? מסבירים, תלמידי הבעל שם טוב, יש, בכל דבר ודבר יש בחינה שנקראת אחוריים ויש פנים. אחוריים זה מצבים של הסתרת פנים. לקבל הערה באחורי הכתר, הכוונה היא שאנחנו מקבלים הערה גדולה מאוד לכל השנה למצבים שנהיה בהסתרת פנים. בעזרת השם כנראה שהשנה הבאה כבר לא נהיה בהסתרת פנים, כי עוד מעט יהיה תקיעת השופר, נעלה לירושלים, הכל יהיה באתגליה. אבל עד אז אנחנו יודעים את זה. יש ימים שברוך השם יש הערת הפנים, כולם מרגישים את האמונה בתוך הלב, אבל יש גם זמנים שמתגבר הסתרה גדולה, ניסיון מאוד גדול, אדם בחושך, בניסיונות, בקשיים, בהתמודדויות מאוד מאוד קשות. ולפעמים אנחנו מגיעים במצבים האלה למצב של שכחה, שוכחים מהקדוש ברוך הוא, שוכחים מהכל. זה יכול להיות או שמתגברים חלילה על האדם איסורים וניסיונות, או שמתגברים על האדם תאוות, שהאדם לפעמים, אנחנו יודעים, היצר הרע הזה הוא מאש, אנחנו בשר, הוא מאש, הוא יכול לשרוף אותנו חס ושלום. לא יודע, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, הוא יכול לשרוף כל בן אדם. אז לפעמים מתגברים הניסיונות של התאוות על האדם, והאדם מרגיש שהוא לא יכול להחזיק מעמד.
אנחנו צריכים ברגעים האלה של הסתרת פנים, אנחנו צריכים סיוע שיעזרו לנו משמיים לעבור בשלום את המצב הזה. אומרים תלמידי הבעל שם טוב, מאיפה אנחנו מקבלים את הסיוע לכל המצבים של הסתרת פנים? זה נקרא הערת אחורי הכתר של ליל שבועות. לכן בליל שבועות שלומדים, מתפללים, אז לכוון על הנקודה הזאת שעכשיו אנחנו מקבלים כוח לעבור בשלום את כל ההסתרות פנים שנצטרך עד חג שבועות הבא. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, מי שנשאר ער בליל שבועות ולומד, אז אומר רבנו אריה הקדוש, כתוב, וזה הרבה פוסקים וצדיקים מביאים את הלשון הזאת, לא ימות באותו שנה חס ושלום ולא יקרה, לא יגיע לו שום נזק. כך כתוב בשאר הכוונות של רבנו אריה הקדוש. לכאורה, הרי זה קשה מאוד, מאוד מאוד קשה מה שרבנו אריה כותב. כמה אנשים ראינו שלמדו בליל שבועות ומתו באותה שנה. הגיע זמנם, 120, הגיעו ל-120 שנה, הגיע זמנם, מתו באותה שנה. על מה הכוונה? זו שאלה ששואלים את זה. הכוונה לא ימותו ברוחניות, לא ינזקו ברוחניות. מי שלומד כל הלילה בשבועות, לא יהיה לו מיטה ברוחניות. מדוע? כי כל פעם שיהיה לו ניסיון, בזכות ליל שבועות שעיר כזה אור גדול, הוא יקבל את ההתנוצצות בתוכו. האדם פתאום יקבל איזה מין כוח לעבור את הניסיון בשלום. אנחנו נעמוד בניסיונות, אבל באותו רגע שיהיה את הניסיון, את ההסתרת פנים, מליל שבועות, אומר רבנו הרי קדוש, עד שבועות הבא, עד חג שבועות הבא, אנחנו מקבלים את ההערה הזאת לכל הזמנים של ההסתרת פנים. וזה נקרא ההערת אחורי הכתר שמאירה בליל שבועות. אבל ביום אנחנו מקבלים את, זה נקרא את הפנים של הכתר. מה זה הפנים של הכתר? הפנים של הכתר זה בחינה מאוד מאוד מיוחדת שנקבע בליבנו, שלא משנה מה יהיה, אנחנו רוצים אך ורק את הקדוש ברוך הוא. כי הערת הכתר זה הערת הרצון. אז אנחנו מרגישים מבחינת הערת האחוריים, זה מאיר לנו בזמנים של הסתרת פנים. אבל הערת הפנים זה מה שנקבע בלב האדם, שאדם מרגיש בליבו בצורה מאוד מאוד שלמה. אני לא רוצה שום דבר חוץ מאשר להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה נקרא הערת הפנים של הכתר. זה למעשה מה שעם ישראל קיבל בהר סיני, במתן תורה. במתן תורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, הפרחה נשמתם של עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יחזיר להם את הנשמה, מיד אמרו למשה רבנו, משה רבנו תדבר אתה איתנו, ואל לדבר עמנו השם, פן נמות. למה שימותו? הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים, למה שהם ימותו? כתוב בספרים הקדושים, למה הם ימותו? מרוב כיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, הנשמה תברח מהגוף. לא תוכל לסבול יותר את הגוף. לכן הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אמרו למשה רבנו, תדבר אתה איתנו. לא יכולים לעמוד בזה. זה ככה מסביר אור החיים הקדוש, שיש בכל יהודי, יש באמת בפנימיות שלו כאלה רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא, שאם לא היה את הצמצום ואת ההסתרה, כולנו היינו מתים מרוב השתוקקות לכאלה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אומר אור החיים הקדוש, זה מה שקרה לנדב ואביהו. נדב ואביהו היו שני הבנים הגדולים של אהרון, והם היו קדושים וצדיקים מאוד מאוד גדולים. אומר אור החיים הקדוש, הם הקריבו אש זרה. מה אש זרה? מה זה נקרא אש זרה? אש זרה היה שהם בערו לקדוש ברוך הוא יתר על המידה. הם כל כך בערו לקדוש ברוך הוא שכבר לא יכלו לסבול את מציאות העולם הזה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נסכים לעבוד אותו פה, בעולם הזה, בתוך הניסיונות, בתוך הקשיים, אבל צריך שיהיה כזה מין בחינה פה, בתוך המציאות שלנו, שיקבע בליבנו, שיהיה מוחלט בליבנו, איפה הטוב האמיתי שלנו, רק להיות בחלקו של הקדוש ברוך הוא. זה מה שדוד המלך השיג ואמר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. דוד המלך, זה נקרא הערת פנים של הכתר. זה נקרא, הרבנו קורא לזה הערת הרצון, שמאיר בתוכנו הבחינה הזאת. אז זה, כל חג שבועות אנחנו מקבלים את זה ביום חג שבועות. לכן, ביום חג שבועות זה טוב קצת להגיד תהילים, זה גם יום הפטירה של דוד המלך, אז אומרים תהילים, תראו דוד המלך, עושים קצת התבודדות בחג שבועות. אז זה לכוון על הנקודה הזאת. שעכשיו אנחנו מקבלים את הקביעות, נקבע בדעתנו
שאין שום טוב אמיתי אלא הקדוש ברוך הוא. בלילה אנחנו מקבלים את הכוח לכל הניסיונות שיהיה לנו כל השנה, וביום אנחנו מקבלים את הנקודה של הקביעות. וזה, זה הנקודה הראשונה, הנקודה הראשונה של חג השבועות. דבר נוסף שאנחנו רואים, התורה מציינת לנו, כתוב שבעם ישראל, בשעה שעם ישראל היה במדבר, עם ישראל הגיע להר סיני, לאזור הר סיני, הם הגיעו בראש חודש סיוון, היום, זאת אומרת היום שעבר. היום, לפני כמה שעות, לפני 3,300 שנה, עם ישראל הגיע להר סיני. ועל זה כתוב, תודה, ועל זה כתוב, ואיכן כל העם מול ההר. וחז"ל, ידוע שחז"ל מדייקים מזה. מה זה ואיכן כל העם מול ההר? לכאורה, העם זה הרבה אנשים. אז היה צריך להיות כתוב, ויחנו כל העם. אז זה דיוק ידוע של חז"ל, שחז"ל שואלים למה כתוב בתורה, ואיכן כל העם, אלא כולם היו בלב אחד. לא היה שום רגע, שום רגע, בכל ה-40 שנה שעם ישראל היה במדבר, שהיה ביניהם כזאת אחדות, כמו שהיה ברגע, בימים האלה. עכשיו אנחנו נמצאים בבית סיוון, והיום זה היה ראש חודש א' בסיוון, עד מתן תורה, אז העם ישראל היה באחדות מאוד גדולה. אומרים חז"ל, עם ישראל לא יכול לקבל את התורה אלא על ידי אחדות. זה התנאי. התנאי לגאולה, להשפעות, לישועות, לקבל את התורה, להשיג את התורה, אנחנו צריכים לדעת, זה רק על ידי אחדות. זה מה שחז"ל אומרים לנו. לכן, זכו עם ישראל במדבר, זכו להגיע באחדות גדולה מאוד. לא היה שום מחלוקת בעם ישראל. מדוע? כי ברגע שהגיעו להר סיני, התחילו להרגיש את האור של מתן תורה, התחיל להעיר להם האור של מתן תורה, וברגע שאדם מקבל הערה רוחנית, הערה רוחנית שהיא באה מצד הקדושה, זה פועל אצלנו כמה וכמה דברים. אבל אחד הדברים שזה פועל, האדם רואה את אחדות של עם ישראל. אם אדם רוצה לדעת, אם איזושהי הרגשה, אם איזו השגה אמיתית, הוא קיבל איזו הרגשה או איזו השגה, רוצה לדעת אם זה אמיתי או לא, שיבדוק האם זה הוליד בתוכו יותר ויותר אחדות עם עם ישראל, סימן שזה אמיתי. אם זה הוליד פירוד, סימן שזה שקר. גם אם יבוא לאדם הנשמות של צדיקים, יעלו אותו עכשיו למדרגות רוחניות מאוד גבוהות, תנו לו רוח הקודש, אבל זה יעורר בתוכו מחלוקת עם עם ישראל, שידע שהכל שקר. אם זה הוליד בתוכו נקודה של אחדות, שידע שזה אמת. זה אחד הניסיונות, אחד שאדם רוצה לדעת אם הוא בעלייה או בירידה, שיבדוק את עצמו האם הוא קיבל יותר מחשבות ורצונות ואהבת ישראל. זה מבחן. לכן אומרים חז"ל, ואיכן כל העם מול ההר, זה היה בלב אחד. האחדות של עם ישראל, זה תנאי לקבלת התורה. בכתוב שהרבה דורות אחרי זה היה מלך בישראל, אחאב. בימי אחאב, אז היו מאוד מאוד עובדים עבודה זרה בעם ישראל. היה לו גם אישה, לא צדיקה הכי גדולה, קראו לה איזבל, היא בעצמה הייתה איזה לא פשוטה בעבודה זרה ובכישופים. עם ישראל, עבדו הרבה עבודה זרה, הרבה עבירות היו בעם ישראל בתקופת אחאב. אומרים חז"ל, בכל תקופת אחאב לא בא אפילו חייל אחד, אויב אחד, חייל אחד לא בא למלחמה על עם ישראל. לא היו מלחמות בעם ישראל, כל תקופת אחאב. שואלים, חז"ל שואלים, איך זה יכול להיות? כאלה עבירות היו בתקופת אחאב, למה לא באו אויבים לארץ ישראל? אומרים, כמה שהיו עבירות, אבל בתקופת אחאב היו מקפידים על דבר אחד. לא דיברו לשון הרע אחד על השני. הקפידו לא לדבר על לשון הרע. לא מדברים לשון הרע, אין אויבים. ברגע שעם ישראל באחדות, אם לקדוש ברוך הוא יש בעיה איתנו, הוא יפתור את זה לבד. אבל הוא לא ישלח לנו אויבים. אם אנחנו באחדות, אין אויבים. אז זה הנקודה של האחדות. איך אנחנו זוכים לעבוד על הנקודה הזאת, או לחזק את הנקודה הזאת? רבנו אומר, דבר ראשון, רבנו אומר לנו כלל, דבר ראשון, זה צריך עבודה, זה צריך עבודה הדבר הזה, אבל להשתדל להימנע מלדבר איזשהו דבר רע על מישהו. אל תדבר על יהודי דבר רע. לא, להשתדל לא להוציא שום דיבור רע על יהודי. וגם אם יש הכרח וחיוב, לפעמים בכל אופן יש מצבים שאדם חייב להגיד, זה לתועלת, אז להגיד את זה בזהירות גדולה מאוד. להגיד את זה בזהירות, קודם כל לעבוד בצורה פשוטה על הדיבור.
להתרחק מכל דיבור שלילי על יהודי. אפילו היהודי הכי מרגיז בעולם. לא, להשתדל לא לדבר עליו, כמה שאפשר. זה נקודה אחת. זה רבנו אומר, אכן, רבנו אומר לנו, אומר, מי שלא ידבר שום דבר רע על יהודי, רבנו אומר את זה, הוא יקבל בליבו את אהבת התורה. כי לקבל את התורה, להרגיש שאנחנו אוהבים את הלימוד של התורה, רבנו אומר לנו את זה, זה על ידי שנמנעים מלדבר. זה מה שכתוב. קיבלו את התורה בזכות האחדות. אז הלשון הרע, זה גורם לפירוד מאוד גדול בעם ישראל. לכן, זה נקודה הראשונה. אבל יש עוד בחינה של נקודה של העבודה בזה. עוד דבר שגורם לפירוד זה, שהאדם זוכה להצליח. וברוך השם, קודם כל כולנו רוצים בעזרת השם להצליח, לעלות מעלה מעלה, כל אחד במסלול שלו, בעניין שלו. עד הבא, שיהודי מצליח זה דבר טוב. אבל צריך לדעת, ברגע שאדם מצליח, מיד יש יצרה שמתעורר כנגדו. יכול להיות שיש יצרה, היצר הרע המיוחד הזה הוא ישן. כל עוד לא הצלחת הוא ישן, הוא לא דואג. הוא יודע, יש לו שעון מעורר. מעוררים אותו מתי שאתה בהצלחה. ברגע שאתה בהצלחה מעוררים את היצר הרע הזה. מה זה היצר הרע הזה? זה אמר לי לפני הרבה שנים, האדמו"ר מפוריסוב, שזה היצר הרע של גאווה וגדלות. זה יש לזה משוואה מתמטית. מי שלמד פעם או הקשיב לשיעורים בחשבון עד כיתה ו', אז הוא יכול להבין את המשוואה הזאת. מי שלא הקשיב עד כיתה ו', אז אולי יהיה לו קשה קצת להבין את המשוואה המתמטית הזאת. אבל מי שהקשיב עד כיתה ו', הוא יכול להבין את המשוואה הזאת. המשוואה הזאת אומרת ככה, אם יום אחד הלך לך טוב והצלחת, אז אתה כבר שווה לכולם. אם יומיים, אז כל השכנים שלך זכו לזה שאתה גר בשכנותם. אשרי השכנים שזכו, זה יומיים, זה המשוואה, זה משוואה מתמטית. שלושה ימים של הצלחה, זה אותו עיר שאתה גר בה, אם הם היו יודעים את האמת, הם היו אומרים כל יום מזמור לתודה שהם זכו שאני שכן שלהם. ככה זה הולך, זה הולך. אחרי שבוע ימים, זה אמר לי פעם, האדמו"ר מפוריסוב, הוא ככה חייך אמר לי, שבוע ימים של הצלחה רצופה, אדם הולך ברחוב והוא מתפלא איך אנשים לא משתחווים לו. אז האדם, ההצלחה יכולה להפוך את האדם לעבודה זרה. הוא לא מבין, מה אתם לא רואים? לכן הגאווה מולידה כעס. למה הוא כועס? למה הגאווה מולידה כעס? כי הוא מתפלא, איך אתה מדבר אליי בצורה כזאת? אתה לא מבין בכלל למי אתה מדבר? אתה לא יודע? טוב, יש לך הסתרה, אבל עד כדי כך, יש לך הסתרה. אז זה צריך לדעת. היצר הרע הזה של הגאווה, הוא ישן, בימים רגילים הוא ישן. פה ושם קצת הוא מתעורר, נותן לנו איזו מחשבה קצת של להתגאות, אבל בדרך כלל הוא די רגוע. איך שאדם מצליח, מיד הוא מתעורר מהשינה. מתחיל לדבר שיחות שלמות איתנו. זה היה איזה יהודי, שברוך השם, כבר יותר מכמה, איזו תקופה, כמה שבועות הלך לו טוב. סיפור אמיתי, הוא בא אליי, הוא דיבר איתי. זה סייעתא דשמיא. הוא בא ואמר לי, שהוא המשיח. אמרתי לו, מאיפה אתה יודע שאתה משיח? הוא אמר לי, גילו לי משמיים. אתה יודע, זה כמה שיחות. ברוך השם, נפתח לו בתורה, בהבנות, באמת הוא חכם גדול. אז אמרתי לו, איך אני אשכנע אותו שהוא לא המשיח? איך אני עכשיו יכול לשכנע אותו שהוא לא המשיח? אז אמרתי לו, נזכרתי בדיבור ששמעתי פעם, לפני כמה שנים מהרב ברלן שליטה, אמר שהקדוש ברוך הוא יבוא למשיח ויגיד לו, אתה המשיח. אז המשיח ישאל את הקדוש ברוך הוא, יש עכשיו מה לעשות עם זה? זאת אומרת, עכשיו, כרגע, יש נפקא מינה? אני צריך לעשות משהו עם זה שאני המשיח? אז הקדוש ברוך הוא יגיד לו, לא, רק הודעתי לך שאתה המשיח. אני עוד אגיד לך מה לעשות בעתיד. אז המשיח יגיד לקדוש ברוך הוא, מחילה, אין לי זמן עכשיו להתעסק עם זה. עוד לא למדתי את הדף היומי, עוד לא התפללתי שחרית, לא עשיתי את השעה התבודדות, לא, יש לי עוד הרבה דברים לעשות. בבקשה, לא להטריד אותי עכשיו עם זה שאני משיח. שמתי שתרצה שאני אגאל את עם ישראל, תגיד לי, אז אני כבר אלך לגאול אותם. כרגע אין לי זמן להתעסק עם זה. שאלתי את אותו יהוד, סיפרתי לו, אמרתי לו, תגיד, הקדוש ברוך הוא אמר לך שאתה משיח, הוא שלח אותך לעשות פעולות? הוא אמר לי לא. אז אמרתי לו, אל תתעסק עם זה. אם לא אמרו לך ללכת לגאול את עם ישראל, אל תתעסק עם זה. זה לא העניין שלך, מה אכפת לך?
כן, אתה משיח, לא אתה משיח, מה זה מעניין אותך בכלל אם אתה משיח? ברוך השם, זה עזר לו. אז הוא הבין, הוא אמר, הוא הבין שזה לא העניין שלו כרגע אם הוא המשיח או לא. אבל כל זה המחשבות, זה המחשבות של הגאווה, של הגדלות, שבאים לאדם בשעת הצלחה, אומר בספר פרי הארץ, הוא אומר דבר נורא. הוא אומר, ואין לך פירוד יותר גדול בין נשמות ישראל מהנקודה הזאת. כל הפירוד מתחיל מזה שאדם מתחיל להרגיש מחשבות של גאווה, מתחיל להרגיש מחשבות של גדלות, אשרי הדור שאני בתוכו וכן הלאה. כשאדם חושב את המחשבות האלה, זה גורם לפירוד בין נשמות ישראל. זה הריחוק, מפה כל המחלוקות, מפה כל המריבות. וגם, יש בזה עוד דבר, אומר פרי הארץ, הגדלות מולידה דמיון באדם. מה הכוונה מולידה דמיון? האדם מתחיל לדמיין דמיונות. ולפעמים, כשרואים את זה, רואים כמה שזה שטות, אבל האדם שזה תופס אותו, באותו רגע הוא לא יכול לראות את זה. אם האדם מתחיל ככה ללכת אחרי המחשבות של הגאווה, מיד זה מתחיל להתעורר, עד שהוא בטוח שהכל תלוי רק בו. הוא היחידי שיכול להושיע את עם ישראל. לפני כמה שנים יצא לי לשמוע, אנחנו נותנים דוגמה מרחוק, אבל רק כדי להבין את זה למקרים יותר קצת קשים להבחנה. היה איזה מישהו שנבחר להיות ראש ממשלה, אז הוא קיבל קצת יותר קולות מאשר כולם. זה הוליד בתוכו כאלה דיבורים, זה הכל הוא הבטיח. תוך כמה חודשים הוא עשה לוח זמנים. ברגע שנודע לו התוצאות, על הרגע ירד לו רוח הקודש, עשה לוח זמנים. עוד חודש שלום עם כל העמים, עוד חודשיים כך, עוד שלושה חודשים, תוך 9 חודשים הוא הולך להביא את המשיח. או שיתגלה שהוא בעצמו המשיח. זה, לא, חצי שנה העיפו אותו להיות ראש הממשלה, הוא היה לגמרי מדומיין. אז כל זה, למה זה קרה? כי ברגע שאדם נכנס למחשבות של גאווה, האדם מתחיל להיות מדומיין. הוא מתחיל לראות דברים בצורה, להסתכל על הדברים בצורה מאוד מאוד לא נכונה. לכן, העבודה כנגד זה, זה עוזר לאדם גם להיות עם דעת נכונה, לא להתבלבל בכל מיני מחשבות, בכל מיני דברים. בדרך כלל, אצל רוב העולם, אצלנו, אצל כולנו, זה מעורבב. חלק מהדברים אמת, אבל חלק מהדבר נכנס לדמיון, בגלל הגאווה נכנס לדמיון. השאלה היא איך אנחנו זוכים לעבוד על הדבר הזה. איך זוכים לעבוד כנגד היצר הרע הזה של הגאווה. כי לא להצליח זה לא נכון. אדרבה, כן רוצים להצליח. מישהו אמר לי, תשמע, אני מתחיל להצליח, אני מפחד. לא, צריך לדעת, זה שהאדם מצליח זה טוב. אדם צריך להצליח. רק צריך לדעת איך להתמודד כנגד היצרה של ההצלחה, לא למנוע את ההצלחה. אדרבה, הצלחה זה דבר טוב. רק איך הם מתמודדים? יש כמה עצות שהן מאוד מאוד חשובות בדבר הזה. הדבר הראשון, ברגע שאדם זכה לכל דבר טוב, אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות, אולי חיזקת איזה יהודי, אולי עשית איזה מצווה גדולה, מעריכים אותך, מכבדים אותך, ברוך השם, הכל בסדר. מיד תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה שזיכה אותך. זה מתנת חינם, מה שזכית להצליח, הקדוש ברוך הוא זיכה אותך במתנת חינם. זה הנקודה הראשונה. קודם כל, לדעת, לעלות את ההצלחה, את הברכה, את הכישרון, הקדוש ברוך הוא נתן לך כישרונות, ברוך השם, אתה חכם, אתה יכול לפעול הרבה דברים, זה דברים טובים, אבל אף פעם שאדם לא ייקח את זה לעצמו, שאדם ידע, ההצלחה, ההשפעה, הכישרונות שיש לי, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לי. ולהגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הדבר הזה. זה עבודה של התבוננות שאדם צריך כמה דקות כל יום, 2-3 דקות, אפשר יותר, אבל לפחות 2-3 דקות כל יום, לבוא להתבוננות הזאת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה נתת לי את הכישרונות האלה. ואם היית רוצה, אתה יכול לתת את זה עכשיו, זה שיש פה איזה מישהו שמסתובב ברחובות עם איזה בקבוק בירה, הוא בקושי יודע באיזה רחוב הוא נמצא. האם היית, מבחינתך, היית יכול לתת לו את זה, ולא לי. אני לא יותר טוב ממנו. יש איזו סיבה שהקדוש ברוך הוא רוצה איזה יהודי שיסתובב ברחובות. אז אני לא יודע למה, אבל יש לו את התיקונים שלו. אבל לא מצידנו אנחנו יותר טובים ממנו. זה נקודה מאוד מאוד חשובה. הרב דסטר כותב בספר מכתב מיליהו, עיקר ניסיון והבחירה של האדם זה אחרי ההצלחות שלו. שאדם יודע להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא הצליח. זה נקודה אחת.
נקודה שנייה זה, כשאדם ידע להסתכל, להתבונן בזה, כל פעם שהוא מרגיש איזה גאווה, איזה גדלות, הוא מרגיש קצת יותר גדול ממישהו אחר, להיזהר מאוד בזה, ומיד לדעת, מיד לדעת. מה שאני רואה אותו עכשיו באיזה מצב של חסרון, אולי איזה התנהגות, איזה מידות יש לו, איך הוא מתנהג, איך הוא נראה, לדעת, תדע לך, זה פרי הארץ אומר, אתה לא יודע למה הוא מתנהג ככה, ואתה לא יודע למה הוא נמצא במקום הזה. מי יודע, ככה אומר, אם לא הקדוש ברוך הוא שלח אותו אל המציאות הזאת, כי הקדוש ברוך הוא יודע שהנשמה הזאת היא היחידה שיכולה לעשות עבודה דווקא במקומות האלה. ואם היה שולח אותך או צדיק אחר למקומות האלה, היית עושה פי אלף עבירות ממנו. ככה אומר פרי הארץ. לכן מאוד מאוד, מאוד מאוד, להשתדל לראות, לא להרגיש שום גאווה על שום יהודי. למשל, אפשר לפעמים להגיד דברי ביקורת, רואים מישהו שמתנהג לו בסדר, מותר להגיד עליו דברי ביקורת, אבל על ההתנהגות שלו, לא עליו. הוא עצמו, מי יודע למה הוא מתנהג ככה, כמו שהוא מתנהג. מי יודע אם לא הקדוש ברוך הוא שלח אותו עכשיו לשליחות הזאת, שם אותו בתפקיד הזה. למה הקדוש ברוך הוא אומר, דווקא הוא יכול לעשות את העבודה הזאת, לרדת למטה למטה, ומי יודע אם בן אדם אחר, ואם אני הייתי במקום הזה, שכל בן אדם יגיד לעצמו. עכשיו רואים מישהו שלא מוצא חן בעיניו, אז מיד שאדם יגיד לעצמו, אם אני הייתי במקום הזה, מי יודע איך אני הייתי מתנהג. אומר פרי הארץ, ככה בלשון הזאת אומר, אפילו צדיק גמור היה עושה פי אלף עבירות מבעל העבירות הזה, אם הקדוש ברוך הוא היה שם אותו במקום הזה. לכן זו נקודה מאוד חשובה, לא להרגיש, שהאדם לא ירגיש שהוא יותר טוב ממישהו, אפילו לא כחוט השערה. וכראש הצדיקים הם יותר גדולים, ככה הם מרגישים יותר שווים לכולם. עד שיהיה צדיק אחד כזה, שירגיש שהפושע הכי גדול, בעל העבירות הכי גדול, בעם ישראל והוא שווים. כשהוא ירגיש את זה, הוא יוכל לגאול את עם ישראל, כי זה משיח בן דוד. כך אומר רבי צדוק. שמשיח ירגיש שאין לו נקודה מצד עצמו, אין לו נקודה אפילו אחת יותר טובה מהעבריה, בעל העבירות הכי גדול בעם ישראל. זה, הגמרא מספרת סיפור, היה פעם חכם גדול מאוד, תנא, רבי שמעון בן אלעזר. יש גורסים את הסיפור הזה, יש כאלה שזה גרסאות בגמרא, יש אומרים שזה רבי אלעזר ברבי שמעון, הבן של רבי שמעון בר יוחאי, אבל רוב הגרסאות זה תנא אחר, שקראו לו רבי שמעון ברבי אלעזר. הגמרא מספרת שיום אחד הוא למד הרבה תורה, וליבו היה טוב עליו, והוא חזר הביתה, רכב על החמו, חזר הביתה, ובדרך הוא ראה איש מאוד מאוד מכוער. אז רבי שמעון פנה אליו, אהבת ישראל, הוא תנא, אהבת ישראל. אז אמר עליך, אז רבי שמעון פנה לאיש המכוער הזה, ואמר לו, שלום עליך. הוא לא ענה לו, הוא לא ענה לו שום דבר. אז רבי שמעון הקפיד עליו, ואמר לו, כמה מכוער אתה. אז הוא אמר לו, האיש הזה אמר לרבי שמעון, לך לאומן שעשה את הכלי הזה ותתלונן עליו, על הכלי הזה. הגמרא מספרת שבאותו רגע רבי שמעון בן רבי אלעזר ירד מהחמור וירד על הברכיים וביקש ממנו סליחה. הוא הבין את הטעות שלו. יש אומרים שהאיש הזה, יש הרבה מפרשים שאומרים שהאיש הזה היה אליהו הנביא. מה הוא בא ללמד את... למה הוא עשה את זה לרבי שמעון ברבי אלעזר? כי אליהו הנביא בשמיים הרגישו שרבי שמעון ברבי אלעזר, הגמרא גם אומרת את זה, מרוב התורה שהוא למד, אז הוא הרגיש קצת, טיפ-טיפה יותר מדי טוב. קצת גדלות נכנס לו. צריך לדעת, זה תנא. תנא זה קודש הקודשים. זה לפי מדרגתו, לפי בחינתו, קצת טיפה נכנס לו איזה נקודה של גאווה, משמיים רצו לברר לו את זה. הלכו והראו לו את הנקודה הזאת. שהוא פנה ואמר לאיש הזה, איזה מכוער אתה, הוא לא התכוון להגיד לו שהוא לא אדם יפה. לא, רצה להגיד לו איזה מכוער אתה במידות, בהתנהגות שלך. אני אומר לך שלום, חכם אומר לך שלום, למה אתה לא ענה לו? אז הוא ביקר אותו להתנהגות שלו. גם אמר לו, זה מה שהאיש הזה אמר לו, שיש אומרים שזה אליהו הנביא, לך לאומן שעשה את הכלי הזה גם עם מידות לא טובות. אל תחשוב, יהודי עם מידות לא טובות, זה גם כן האומן עשה את הדבר הזה. הוא עורר אותו על הנקודה הזאת. אז זו נקודה מאוד מאוד חשובה, לא להרגיש שום גאווה על אף יהודי. איך אנחנו זוכים, קודם כל שיודעים את זה, זה כבר דבר חשוב, אבל איך זוכים להאיר את זה בתוכנו? אומר רבנו, אומר לנו נקודה נפלאה מאוד.
אומר לנו, עצה נפלאה מאוד. כל יום להשתדל, גם כל אחד לפי יכולתו, אבל לפחות שתי דקות, להתפלל על כלל עם ישראל. לבקש מהקדוש ברוך הוא שירחם ויגאל את עם ישראל, גם את הגרועים ביותר. לא להגיד לי על הקדוש ברוך הוא, אני מבקש רחמים על עם ישראל, 80% אני רואה שיכולים להיות בגאולה, 20% תדאג להם כבר. תעשה להם איזה תיקונים, תרחיק אותם מפה. אנחנו לא יכולים לסבול אותם. לא, לבקש על כל יהודי. לבקש, אדרבה, לבקש על הכי רחוקים, על הכי בעייתיים בעם ישראל, לזכור, אם הוא יהודי, אם הוא לא יהודי, אז אנחנו לא מבקשים עליו, כי אנחנו מבקשים על יהודים. אבל אם הוא יהודי, לזכור, בפנימיות שלו יש לו נשמה יהודית. אז נכון, אז הוא מתנהג לו בסדר, יושבת עליו קליפה קשה, יושב עליו כוחות שגורמים לו טעויות גדולות מאוד. אבל צריך לזכור, הוא נשמה יהודית. בפנימיות שלו הוא נשמה יהודית, לבקש הנשמה היהודית הזאת תתעורר, תתחזק. יש שאלה של אחד מגדולי הפוסקים, לפני שתיים-שלוש דורות, החתם סופר. בדורו, הוא היה גדול הפוסקים בדורו. שאלו אותו שאלה, איך צריך, אני מקצר את זה כי זו שאלה קצת בעריכות, שאלו אותו איך צריך להתייחס לאדם שהיה עושה הרבה עבירות ונלחם בתורה ונפטר. עכשיו זהו, נפטר. איך אנחנו עכשיו צריכים להסתכל עליו? ככה שאלו את החתם סופר. החתם סופר מאוד מעריך בתשובה הזאת, מביא לזה הרבה מאוד ראיות, ואומר כך, מה שהוא עשה עבירות, זה היה בשעה שהוא היה בעולם הזה. עכשיו מדובר בנשמה יהודית מסכנה שסובלת. אנחנו צריכים לעשות את הכל כדי לעזור להפחית ממנה את האיסורים שלה ואת הצער שלה. לכן, אומר החתן סופר, להגיד עליו קדיש, אם אפשר לעזור לו בתיקונים, מה שאפשר לעזור לו כמה שיותר. אחד הראיות של החתן סופר, הוא מביא סיפור שכתוב בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש מספר שפעם אחת רבי עקיבא, התנא הגדול, רבי עקיבא ראה, הלך בדרך, במדבר, והוא ראה איש סוחב עצים על הגב. שאל אותו רבי עקיבא, שאל אותו, מה מעשיך? אז הוא אמר לו, אני נפטר. צדיקים יכולים לראות נפטרים. הוא אמר לו, אני נפטר. אז הוא אמר לו, אז מה אתה סוחב את העצים? אז הוא אומר, הייתי בעייתי מאוד. הרבה עבירות עשיתי. דנו אותי כל יום להישרף 3 פעמים. ואני צריך להביא את העצים בשביל לשרוף את עצמי. אז שאל אותו רבי עקיבא, אתה זוכר, היה לך בן, בשעה שהיית בעולם הזה, היה לך בן? אמר לו, כן. אמר לו, מה השם שלו? הוא אמר, אני לא זוכר. יש אנשים ששוכחים את השמות שלהם, שמות המשפחה שלהם, וכן הלאה. אמר לו, אתה זוכר את העיר שגרת? אמר לו, כן. את השם של העיר הוא זכר. הוא הלך לעיר הזאת, הוא מספר הזוהר הקדוש, הוא הלך לעיר הזאת, רבי עקיבא, והוא התחיל לברר על היהודי הזה, שהוא ראה אותו. ואחרי שהוא עשה בירורים, אז נזכרו בני העיר ואמרו לו, השם ירחם. זה ברור שפטרנו מעונשו של זה. אמר להם, יש לו בן, אתם מכירים את הבן שלו? אמרו לו, כן, וגם עליו אנחנו מתפללים שנזכה להגיד עליו, ברור שפטרנו מעונשו של זה. הבן לא יותר טוב מהאבא. אמר להם, איפה אני יכול לפגוש את הבן הזה? הלך, מצא אותו ברחובות. הסבירו לו, ראה איזה פרחח מסתובב ברחובות. לקח אותו רבי עקיבא והכניס אותו הביתה, התחיל ללמד אותו. לאט לאט, הוא לא ידע כלום, התחיל ללמד אותו, א' ב', אחרי כמה זמן הוא לימד אותו להגיד קדיש, אחר כך התחיל ללמד אותו תורה, את הבן הזה. אחרי שהוא התחיל להגיד קדיש, אותו האדם, אותו יהודי בא אליו בחלום, לרבי עקיבא, ואמר לו, שהקדוש ברוך הוא יעשה לך נחת כמו שאתה עשית לי. הוא אמר, ברגע שהבן הזה התחיל להגיד עליי קדיש, פטרו אותי מכל העונשים. ברגע שהוא התחיל ללמוד תורה, הבן הכניס אותי לגן עדן, לשבת עם הצדיקים ללמוד תורה בגן עדן. הבן מזכה את האבא, הבן מזכה. החתם סופר מביא את כל הסיפור הזה, אומר, תראו, רבי עקיבא זה הרבה של כל ישראל. 24,000 תלמידים היו לו, ישיבות, את כל עם ישראל הוא לימד תורה, רבי עקיבא. אבל לעזור ליהודי, ליהודי רשע, בחייו הוא היה בעל עבירות גדול. מה הוא לא עשה רבי עקיבא בשביל לעזור לאותו יהודי, לאותה נשמה שסובלת עכשיו איפה שהיא סובלת. לכן, אומר החתם סופר, אנחנו צריכים להפריד בדבר הזה, לזכור לכל יהודי, אפילו הגרוע שבגרועים, יש לו נשמה יהודית. יש לו,
להתפלל על עם ישראל. אז אומר, זה רבנו אומר, אם אדם מתפלל על עם ישראל, זוכה לקבל ענווה. כך רבנו אומר. הוא זוכה לקבל את הנקודה הזאת, לא להתגאות. לא להתגאות על אף יהודי. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה. שמעתי לפני שנים, שאחד הצדיקים אמר, כתוב בזוהר הקדוש, חדה בי כנישתא בזכות, בית כנסת אחד תבוא גאולה. מספיק שיהיה בית כנסת אחד, שבזכותו תבוא הגאולה. מה זה בית כנסת אחד? כמה צריך להיות בבית כנסת? מינימום, מניין. מספיק 10 אנשים. 10 אנשים בבית כנסת אחד יכולים להביא את הגאולה. כשכולם שואלים, מה הבית כנסת הזה צריכים לעשות כדי להביא? בוא נבנה כזה בית כנסת, בוא נעשה כזה מניין, שנביא את הגאולה. מה צריך להיות שם? שאלתי אחד הצדיקים שהוא אמר, 10 אנשים שלא יהיה להם שום הקפדה ושום מחשבה של גאווה על עם ישראל. מספיק 10 כאלה, הגאולה תבוא. אז אם עוד לא באה הגאולה, סימן שעוד אין 10 כאלה. אבל יכול להיות שיש 9, עכשיו זה, כל אחד שישתדל להיות העשירי. זה מה שאומרים, צנטר. להשלים מניין, להשלים מניין. אז זה עוד נקודה מאוד מאוד יסודית בעניין של מתן תורה. עכשיו, עוד נקודה אחת, השנה לא הספקנו ללמוד את זה, בשנים שעברות למדנו את כל הסיפור של מגילת רות. כמו שכתוב ברבי נתן, אבל כבר לפני רבי נתן, הרבה צדיקים אמרו, כל הסיפור של מגילת רות זה סיפור היסטורי כפשוטו. זה באמת כך היה בדיוק מה שכתוב במגילת רות. אבל המגילה נכתבה ברוח הקודש. ולכן יש הרבה הרבה מאוד סודות ורמזים במגילת רות. רבי נתן אומר שמגילת רות זה בחינת סיפורי מעשיות בשנים קדמוניות. יש שם הרבה הרבה מאוד נקודות מאוד עמוקות במגילת רות. לכן יש פירושים גם, פירושים מאוד מיוחדים על המגילה. יש פירוש של רבנו הארי על המגילה ועוד פירושים. יש הרבה יסודות במגילת רות. אנחנו רק נדבר היום, נזכיר נקודה אחת, בגלל שיש בה חשיבות מאוד גדולה בנקודה הזאת. כתוב שרות הייתה גרת צדק ממואב, ובשעה היא עלתה יחד עם נעמי לארץ ישראל, היא חזרה איתה לארץ. בשעה שהם היו בארץ, אז הם היו עניות גדולות, והיא הייתה הולכת, רות הייתה הולכת ללקט בשדה, הייתה מלקטת שיבולים בשדה, לקט שכחה ופאה, כדרך העניים. יום אחד ראה אותה, למעשה הוא היה מנהיג עם ישראל באותה תקופה, בועז. הוא היה השופט, היה מנהיג עם ישראל. יום אחד, במדרש, קצת יש יותר את זה בעריכות, בועז ראה את רות. והוא היה בעל רוח הקודש בועז, והוא ראה שהיא צדיקה מאוד גדולה, אז הוא שאל מי זאת היא האישה הזאת? ואז סיפרו לו, זאת רות, גרת צדק, שבאה ממואב, סיפרו לו את כל הסיפור הזה. ואז הוא פנה אליה. רות באה וסיפרה את זה לנעמי, שבועז פנה אליה, ואז נעמי אמרה לרות, תדעי לך שבועז צריך להתחתן איתך. מדוע? יש איזה סיפור הלכתי שלם, שבועז היה צריך להתחתן איתה. אז כשרות באה אל בועז, אז בועז אמר לה, מעכשיו, באמת הם התחתנו, אבל עד החתונה עוד היו עוד כמה שלבים. אז הוא אמר לה, בועז אמר לרות, אל תלכי ללקוט אחרי הנערים, הכוונה, את לא צריכה לבזות את עצמך או לעבוד עבודה קשה, ללכת כל היום ללקט שיבולים, מהיום, מכאן ואילך, אני דואג לך. אני אדאג לך ולנעמי. אני אתן לכם את כל מה שאתם צריכים, את כל המזונות שלכם. אז כתוב במגילת רות, הוא אמר לה, תני לי את המטפחת שלך, ועימד לה, ספר לה 6 שעורים. נתן לה 6 שעורים. דואג לה, אז נתן לה 6 שעורים. הגמרא שואלת את השאלה הזאת, אתה דואג לרות ונעמי, מה אתה נותן לה? 6 שעורים, 3 היא תאכל ו3 היא תאכל. זה כבר הגמרא שואלת את השאלה הזאת, מה זה, אתה מבטיח להם שתדאג להם? אז לכן הגמרא מתרצת שזה מרמז, זה רמזים, ב6 שעורים יש בזה רמזים, אבל באמת הוא נתן להם יותר. אבל כתוב במגילה 6 שעורים כדי לרמז כמה דברים. יש פירוש על מגילת רות של רבנו עובדיה מברטנורה, שהיה המפרש הידוע של המשניות. והוא גם שואל את השאלה הזאת, מה זה 6 שעורים האלה שבועז נתן לרות? ואז הוא אומר יסוד מאוד עמוק. אומר הרב מברטנורה, 6 שעורים, אל תקרא שעורים, אלא שערים.
אומר, בועז הוא הצדיק. רות היא בחינת גר הצדק, בעלת תשובה. אדם שרוצה להתקרב לקדושה, צריך שהצדיק יעזור לו, יפתח לו שערים בקדושה. שבשעה שהיא באה אל, אל בועז, אז הפנימיות, הרמז שכתוב פה, ועמד לה שישה סורים, הכוונה פתח לה שישה שערים. בועז פתח לרות שישה שערים בקדושה. שואל הרמב"ם ברטנורא, איזה שישה שערים הוא פתח לה? אומר הרמב"ם ברטנורא כך, אומר יש בכלליות, יש בקדושה שישה שערים. זה על פי הקבלה והחסידות. יש שישה שערים שנקראים חסד גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות. בועז פתח לה שישה מתוך השבעה. מה עם השישה שהוא פתח לה? ככה אומר הרמב"ם ברטנורא, חסד, תפארת, נצח, עוד יסוד מלכות. שער אחד הוא לא פתח לה, שער הגבורה הוא לא פתח לה. שואל הרמב"ם ברטנורא, אם אתה צדיק, פתחת לה את כל השערים, למה לא פתחת לה גם את שער הגבורה? תפתח לה גם את שער הגבורה. אומר הרמב"ם ברטנורא, בועז לא צריך לפתוח לה את שער הגבורה. נהפוך הוא. היא פותחת לעם ישראל את שער הגבורה. מדוע? מדוע? מסביר הרמב"ם ברטנורא יסוד מאוד עמוק. אומר, רות הייתה, היא הייתה מבית המלוכה במואב. יש אומרים שהיא הייתה הבת של מלך מואב, יש אומרים שהיא הייתה הנכדה של מלך מואב. מסביר הרמב"ם ברטנורא, בחטא אדם הראשון, ואחר כך במשך הדורות, נפלו בין האומות מידות קדושות. יש מידות רוחניות שהן מצד הקדושה, אבל נפלו לגלות, והאומות קיבלו אותן. בגלל שזה יהיה בעם ישראל, זה הלך אל האומות. אחד מהמידות הקדושות, זה נקרא הגבורות שבקדושה. כל אדם, איזהו הגיבור, הכובש את יצרו. צריך גבורות, כל אדם צריך גבורות. אי אפשר לעשות שום דבר בעולם הזה, לא ברוחניות, לא בגשמיות, אם אין לאדם כוחות הנפש, זה נקרא גבורות, כוחות הנפש. אומר הרמב"ם ברטנורא, שהגבורות שבקדושה נפלו למואבים. לכן אנחנו גם רואים בהיסטוריה שתמיד המואבים תמיד נלחמו עם עם ישראל. הם עם כזה אז, כל הזמן מלחמות. אומר הרמב"ם ברטנורא, רות, שהיא הייתה הבת של המלך, מסביר שהמלך ממצה את כל כוחות האומה. כל הבחינות שיש בעם, הכל זה נמצא בתוך הלב והנפש של המלך. מכיוון שהיא הייתה הבת של המלך, היא קיבלה בתורשה, בתולדה, היא קיבלה ממלך מואב, היא קיבלה את כל הגבורות, תמצית של כל הכוחות של מואב. עכשיו, אומר הרמב"ם ברטנורא, היא התגיירה, היא באה לעם ישראל. אז מה שנדבק בה לא טוב, אז היא עבדה על המידות, מה שצריך, היא עבדה ותקנה את זה. אבל מה שהיה לה גבורות, שנפלו עוד מחטא אדם הראשון, נפלו אל המואבים, אומר הרמב"ם ברטנורא, עכשיו היא החזירה את זה לעם ישראל. הוא אומר בלשון הזאת, הוא אומר, וכל המלחמות שעשה דוד המלך, ועתיד לעשות משיח בן דוד במלחמות האחרונות שיהיו, הכל בא מהגבורות שרות נתנה במשפחה הזאת. כי לכן היא נקראת אמא של מלכות, ככה זוהר הקדוש, קורא לרות, אמא של מלכות. היא החזירה לעם ישראל למעשה את כל הגבורות שנפלו. אז זה מה שמסביר הרבנו עובדיה מברטנורא. מפה רואים, לומדים מפה יסוד מאוד, מאוד עמוק בדבר הזה. זה הסוד שהרבה פעמים רואים בספרים הקדושים שנקרא לעלות ניצוצות קדושה. למעשה זה סוד כל הגרי צדק, כל הבעלי תשובה, וכל הירידות שהיו אי פעם בעולם לכל יהודי, זה ההבנה העמוקה של הירידות. נסביר קצת מה הכוונה. יהודי ירד. יש נשמות יהודיות שירדו להיות, נולדו כגויים, אחר כך מתגיירים. יש נשמות יהודיות שנולדו מאוד רחוק מהקדושה. בדור שלנו אנחנו מכירים את זה. נולדים לא יודעים שום דבר. יש בן אדם שנולד אולי בתורה, אבל יש לו ירידות. אומר, על פי היסוד של הרמב"ם ברטנורא, אנחנו לומדים דבר מאוד עמוק. מה זה ירידה? ירידה זה להגיע לאיזו מציאות מסוימת. זה בכל מיני בחינות יכול להיות. זה יכול להיות בבחינה שבן אדם מתעסק בפשעים, כוונה הולך להיות איזה סוחר גדול בעולם התחתון, הולך להיות איזה פילוסוף, הולך להיות פוליטיקאי, כל מיני בחינות. זה נקרא מקומות רחוקים מהקדושה. כשאדם מגיע למקומות האלה, נדבק בו כל הרוחניות של המקום. צריך לדעת, אנחנו אנשים, הטבע של האדם הוא שבאיפה שאדם נמצא, יש רוחניות, והרוחניות נדבקת באדם. בשעה שהרוחניות נדבקת באדם, באמת נדבקים באדם הרבה דברים לא טובים. הרבה דברים מאוד לא טובים נדבקים באדם. אבל בכל מקום יש טוב גנוז באותו מקום. אפילו בשול תחתיות ומתחתיו יש שם
טוב, ניצוצות קדושה, איזה מידות טובות, קדושות, שנמצאים במקום הזה. אדם ירד עד למקום מסוים, כל הרוחניות של המקום נדבקה באדם. בשעה שאדם מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא, מתחיל לחזור בתשובה, הוא צריך לעשות בירור, נדבק בו לא טוב, אז הוא צריך להרחיק את הלא טוב, מידות לא טובות, תאוות מיותרות, הוא צריך להרחיק את זה. אחרי שהוא מרחיק את זה, פתאום מתגלה שבעצם בירידה שלו הוא הביא יהלומים. הוא הביא אוצרות, אוצרות עכשיו לתוך הקדושה, לתוך התורה. הוא מחזיר לעם ישראל, ודווקא בזכות הירידה שלו הוא מביא עכשיו דברים מאוד גדולים. ולכן, מי שעבר ירידות גדולות, אז כתוב בספרים, אדרבה, למה עברת ירידות גדולות? כי אתה הלכת להביא יהלומים מאוד נדירים. רואים, רות הייתה צריכה להיות הבת של מלך מואב, להביא למשפחת דוד המלך ומשיח בן דוד, להביא את כל כוחות המלחמה שלהם. היא לקחה את זה, היא החזירה לנו את זה בעצם ממואב. כך כל ירידה רוחנית. כל ירידה רוחנית זה בעצם בשביל הנקודה הזאת. אדם ירד, נדבק בו, נצטרך, בתוך הנפש, רוח, נשמה שלו, דברים טובים ולא טובים, צריך להרחיק את הדברים הלא טובים, שזה התשובה, זה התיקון, ואז מתגלה בעצם שדווקא האדם הזה, שירד מאוד, יחזיר לקדושה דברים שאף אחד לא יכול לעשות את זה. גם לא הצדיק הכי גדול בעולם. כי הצדיק הכי גדול בעולם לא יכול לרדת למקומות שהוא ירד אותו יהודי. זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות. דוגמה על הדבר הזה, יתרו. יתרו כתוב שהוא היה גדול עובדי עבודה זרה. אנחנו לא, ברוך השם, אנחנו אפילו לא מבינים מה זה הכוונה. יתרו, לפני שהוא עזב את העבודה זרה, אתם יודעים מה זה היה להתקבל אצל יתרו, לתת לו קוויטלך, ליתרו? היו מחכים חודשים בתור, מכל העולם היו באים ליתרו, זה היה האדמור הכי גדול בעבודה זרה באותו דור. זה אף אחד לא ידע, אף אחד בדור שלו לא היה לו השגות כאלה גדולות בעבודה זרה כמו ליתרו. הוא היה חכם גדול מאוד, ידע סודות גדולים מאוד, כוונות, ייחודים, תיקונים בעבודה זרה. ברגע שהוא התגייר, מה אנחנו רואים? הוא בא ומלמד את משה רבנו את כל סדר המשפט בעם ישראל. הוא אומר למשה רבנו, ואתה תחזה שרי אלפים, שרי מאות, אומר לו, וגם אומר לו איזה אנשים, אומר לו אנשים שונאי בצע, חכמים ונבונים, יתרו צריך ללמד את משה רבנו את השכל הזה, זה נקרא ניצוץ, זה נקרא האור, הבחינה שיתרו מביא לעם ישראל. את הבחינה הזאת היא לעלות, דווקא יתרו יודע ואפילו משה רבנו לא יודע את זה. לכן משה רבנו התבטא ליתרו, קיבל ממנו, באמת מינה, שרי אלפים, שרי עשרות, שרי מאות ושרי עשרות. דוגמה נוספת לדבר הזה, הסיפור, הזכרנו את זה בעבר, הסיפור של רחב, באמת זה סיפור פלאי מאוד. רחב, הגמרא אומרת, הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת כל 40 שנה שעם ישראל היו במדבר, רחב הייתה פרוצה מספר אחד בעולם. אבל זה גם לא היה, זה גם לא לפי המושגים שלנו. כתוב, הגמרא אומרת, לא היה שר ושליט שלא היה אצלה. מסבירה, ראיתי באחד המפרשים, מסביר, מה זה שר ושליט? גם שרי מעלה היו באים אליה. זאת אומרת, התומעה שלה הייתה כל כך גדולה, שהייתה פועלת אפילו בשורשים רוחנים עליונים. אנחנו אפילו לא מבינים את המושגים האלה, רק אנחנו מבינים שבאור רחום יחפר אבון איפה רחב הייתה. יש עוד כמה אבחונים לדבר הזה בגמרא, הגמרא אומרת עוד כמה דברים. עד איכן היא הגיעה? רחב התגיירה. רואים כמה דברים פילים שהתגיירה, בסדר. מי שרוצה לחזור בתשובה, להתגייר מקבלים אותו. אבל מי חיתן אותה עם יהושע בן נון? פעם שאלנו, מי זה השטחן הזה שהעז להציע את השידוך הזה ליהושע בן נון? יהושע בן נון מתחתן עם רחב. היום, אם יבוא איזה שטחן, יציע לאחד מגדולי הדור, אחד מהבנים של האדמו"רים, כזאת אישה לשידוכים, אתם יודעים מה יקרה לו? והוא רחב יחפר אבון, כל הבית שלו מפוצצים את כל הבית שלו באבנים. מה זה, איזה מין דבר זה לעשות כזה דבר? את רחב, זה 40 שנה, היא פרוצה מספר אחת בעולם, באותם 40 שנה כתוב על יהושע בן נון, והוא נער לא ימוש מפתח האוהל. מהאוהל הכי קדוש בעולם, מהאוהל של משה רבנו, הוא לא זז, 40 שנה. עכשיו, מי יכול לעשות כזה שידוך? יהושע בן נון יכול לעשות כזה שידוך. כי יהושע בן נון יכול לראות ברוח הקודש מי זה באמת רחב. לכן אומר רבנו אריה הקדוש, רחב באה בגלגול, והיא הייתה חנה אמו של שמואל הנביא. וכל סדר התפילה, וגם הרבה הרבה דברים בפנימיות התפילה, לומדים, הגמרא לומדת את זה מחנה. וכשחנה ילדה את שמואל, היא הודתה לקדוש ברוך הוא. זה שירת חנה.
התודה של חנה. אז מה היא אמרה? רחף פי על אויביי. אומר רבנו אריה הקדוש בשאר הפסוקים, למה היא אמרה רחף פי על אויביי? היא רמזה בזה בגלגול הקודם אני הייתי רחף. איך זה חנה מלמדת אותה, את עם ישראל, את כל סדר התפילה, המקום הכי גבוה. בגלגול הקודם היא הייתה במקום הכי נמוך בעולם. כבר שם התחילה להתקן. איך כל זה קורה? זה הסוד, הסוד הגדול. הקדוש ברוך הוא מוריד נשמות, מוריד נשמות למקומות מסוימים, המקום נדבק באדם, כשהאדם חוזר בתשובה, צריך לדעת, דווקא הירידה הגדולה שאליה ירדת, היא תהיה תכלית העלייה ותכלית התיקון שלך, דווקא שאתה תעלה. מה זה, שהייתה פרוצה מספר אחד בעולם, אז מה היא הייתה? מה זה הדבר הזה? מצד הקליפה, זה נקרא הדבקות, התאווה זה דבקות, שאדם דבק בתאוות שלו, זה דבקות. כשרחב התגיירה וחזרה בתשובה, מה היא גילתה? היא מגלה לעם ישראל לכל הדורות את הדבקות בקדוש ברוך הוא. זה נקרא סוד עליית הניצוצות. זה המידות, איפה שאדם היה, נדבקו בו מידות, עכשיו הוא מחזיר את זה אל הקדושה. אז זה צריך לדעת, לכן אם יבוא אל כל אחד מאיתנו איזה יהודי ויגיד לו, תשמע, אני הכי גרוע בעולם. אם יהודי יבוא ויגיד לך, אני הכי גרוע בעולם, אם אתה יושב, תקום על הרגליים. תקום, תגיד, איזה נשמה אתה, איזה זכות שהגעת אליי, שאתה מדבר איתי. אם אתה הכי גרוע בעולם, סימן שאתה צריך לעלות את הניצוצות הכי גבוהים בעולם. כי זה הולך זה כנגד זה. אז זה, הנקודה הזאת זה קודם כל להבין את העומק של הדברים, למה יש כאלה מעברים וכאלה בירורים, וכלל גדול, כלל גדול יש בדבר הזה, כל יהודי ברגע שיש לו עירורים, רצונות, והשתדלות לחזור בתשובה, לא משנה מאיפה הוא בא, זה אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, לא משנה מאיפה הוא בא, עצם העובדה שעכשיו הוא רוצה לחזור בתשובה ומשתדל לחזור בתשובה, אומר רבי צדוק בספר צדקת הצדיק, זה מגלה למפרע שכל הירידה שלו, הקדוש ברוך הוא שלח אותו אל המקום הזה בשביל השליחות הזאת של רות. ידבק במקום שיביא את זה לקדושה, את מה שהוא צריך להביא. אז כל זה הנקודה הזאת, עכשיו זה אנחנו אומרים בסברה. אנחנו מקווים שזה נכון, שכבר נגמרו כל המעברים, זהו לא צריך יותר ירידות. זה כל מה שלמדנו עכשיו זה רק היסטוריה, זה היה שיעור בהיסטוריה עכשיו. לא צריך יותר ירידות לשום יהודי, לשום נשמה יהודית. ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את המשיח ברחמים וחסדים. כן, כל מי שיכול לעזור ולחזק בזה, אז אנחנו רוצים להגיד שברוך השם כל יום ויום, תמיד אני אומר את זה, אבל צריך לדעת, רוצה להגיד לכם שזה לא כמו שאמרנו את זה לפני שבוע ושבועיים, כי אנחנו רואים את זה, יש ברוך השם, צריך לדעת, יש מלחמות רוחניות מאוד גדולות. הרבה צדיקים כבר מדברים ומגלים לנו, מספרים לנו על זה. הזכות שלנו היום להגביר את הזכויות שלנו בשמיים זה לעורר עוד ועוד נשמות בתשובה. אני רוצה להגיד לכם משהו, ברוך השם, הצמאון זה לא טבעי, ממש לא, דבר לא טבעי. השבוע זכינו להיות בקיבוץ של השומר הצעיר, ואיך אמרו לי שמה? אז זכינו לעשות היסטוריה, שיעור ראשון של תורה בקיבוץ של השומר הצעיר. והיו למעלה, היו בערך 30 אנשים. אז הנקודה הזאת היא, צריך לדעת, בכל מקום יש התעוררות עצומה, עצומה של תשובה. כל התקופה, אנחנו לא אוהבים ולא רוצים לדבר על נבואות, מה עתיד לקרות. רק להזכיר את זה, רק כדי להתעורר. הרבה צדיקים מדברים שהקיץ הזה הוא קיץ גורלי לעם ישראל. בעזרת השם הכל יהיה לטובה. בעזרת השם הכל יהיה ברחמים וחסדים. אבל צריך לדעת כמה שאנחנו נמסור את הנפש לחזק, לקרב את עוד יהודי ועוד יהודי, ויש רצונות, יש צמאון עצום. וברוך השם רואים זה דברים לא, לגמרי לא טבעיים. לכן כל מי שיכול לקחת עסקים, לחזק, ממש היום צריך, מי שיודע, משפחות, חברים, מקומות, שרק רוצים לשמוע דיבור, שווה לי סומר חכים רק להגיד כמה דיבורים של תורה ושל התחזקות ושל אמונה בכל מקום.
הנשמות צמאות, מאוד מאוד צמאות. לפעמים מספיק ליהודי לשמוע דיבור אחד, דיבור אחד, ומיד הוא מתעורר. הייתי באיזשהו מקום גם כן, מקום שהיו שם הרבה אנשים שאני אמרתי, אני מגיע למקום הזה, מקום אחר. אמרתי, אני מגיע למקום הזה, אני מכוון על המקיפים שיש פה להגיד להם דבר תורה. מעבר לזה אני לא יודע אם קורה פה משהו. זה חיזק אותי שדברי תורה לא מקלקלים. חיזק אותי. טוב, ישבתי, בסוף השיעור שאלתי שמה, כי לא ידעתי בכלל, מה, כן מקשיבים, לא מקשיבים, בכלל אם דיברתי איזה דברים של העניין, לא ידעתי בכלל שום דבר. אמרתי להם, יש לכם שאלות, אולי אני אבין משהו. אז הייתה שם אישה מבוגרת, איך, בגיל 60, מכנסיים וכן, היא אומרת לי, אם זה, אם אני אומרת קריאת שמע על המיטה בישיבה, אני יוצאת ידי חובה, איך ששמעתי את השאלה הזאת, אמרתי, היה שווה לנסוע בכל ארץ ישראל רק לשמוע שהיא שואלת את השאלה הזאת. אז זה צריך לדעת את הנקודה הזאת, הנשמות היום מתעוררות, מתעוררות, ואנחנו ככל שנעסוק בזה, לקרב יהודים, להפיץ, לדבר עם עם ישראל, זה הזכות, זה השמירה שלנו היום. זה ממש, מי שהולך ומקרב עוד יהודי, זה למעשה כיפת הברזל האמיתית של עם ישראל. אחר כך גם יצטרכו, שלא יצטרכו, אבל אם יצטרכו, אז הכל יעבוד טוב. אבל הכל זה תלוי לפי החיזוק ולעורר את נשמות ישראל. לכן כל מי שיכול לעזור בזה, תבוא עליו הברכה.